שמים סרט שמדבר על הפיצ'ר החדש של וויינט שנקרא החדשות שלי. זה פיצ'ר שנותן לך לבחור רק את הערוצים שמעניינים אותך באתר וויינט, וככה לקבל דף בית שהוא קסטומייז במיוחד בשבילך. רצינו להמחיש את זה בעזרת קופסה של בונבונרות, שבתוכה הכל שוקולד בעצם מייצג ערוץ אחר בוויינט. בעצם יראו מישהו בא ולוקח רק את השוקולד שאוהב, רק את הערוץ שמעניין אותו. בנינו שלושה סוגים של טראפל, ועליהם שמנו אייטמים, אם זה מעולם התרבות, מעולם הספורט, מעולם האוכל. מעליהם שמנו אייטמים שבעצם עשו מבצק סוכר, עבודת ידיים, עדינה, עוד מיוחדת. אז אני הבאתי את היצירות שלי. ככה אני משתעל בעצם בעולם. אנחנו עובדים עם הצלם עופר בן יהודה שהביא איתו את הזרוע הרובוטית הזאת, שבה בעצם אנחנו יכולים לתכנת את התנועה שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו בעצם מייצרים קמפיין של 9 סרטים שכל פעם, כל יד לוקחת משהו אחר שמעניין אותה ורצינו לשמר על אותה תנועה בדיוק. מקווה שזה יראה יפה.